שלום לכולם, ערב טוב, שבוע טוב, ברוכים הבאים לפסטיבל, פסטיבל דוק אביב ה-22. אנחנו שמחים לארח בפסטיבל הערב את דוקי דרור, במאי הפרויקט התיעודי, לבנון גבולות הדם, ומה שחשוב לציין זה ששני הפרקים הראשונים שלו מוקרנים בפסטיבל בדוק אביב. אורך השיחה יהיה חצי שעה, ואנחנו מזמינים אתכם להשאיר שאלות באזור של ה-Q&A, בכל שלב ולא באזור של הצ'אט. ולרגל פתיחת דוק אביב הערב והסרט התיעודי לבנון גבולות הדם, אני שמח לארח את דוקי דרור. דוקי, שלום. היי, שלום. טוב, נספר לכל מי שמצטרף אלינו עכשיו, שהייתה לי שיחה מקדימה איתך השבוע, אולי רק כדי, אם יש מישהו שלא מכיר, כן? יש עדיין כאלה שלא צופים בערוץ 11, אני רן זינגר, ואני כתב ענייני ערבים בתאגיד השידור, ואחד הדברים המעניינים שיצא לי לדבר עם דוקי השבוע, אחרי שצפיתי בשני הפרקים המרתקים של הסרט הזה בדוק אביב של לבנון גבולות הדם, זה ההסתכלות של איש חדשות כמוני על מה שקורה בלבנון או על מה שקרה בלבנון, וההסתכלות של יוצר סרטים דוקומנטריים, כמו דוקי, על לבנון. וההסתכלות היא שונה לחלוטין. אני אתן את השורה שלי. אני חושב שאם הייתי צריך לתמצת בשלוש מילים, או בפסקה, מה זה לבנון גבולות הדם, אני חושב שזו פעם ראשונה שאני רואה יצירה שעוסקת בלבנון בעיניה של לבנון, ולא בעיניה של ישראל. ישראל היא, יש לך חלק חשוב בהיסטוריה עקובה מדם של לבנון, אבל יש עוד דברים שקרו בלבנון וקורים בלבנון, וזה לא רק אנחנו. ואני חושב שזה למשל איש כמוני בחדשות לא תמיד יכול לשדר, כי אני עובד בשביל גוף חדשות ישראלי שמתייחס, שמשדר לקהל ישראלי. אבל זה לא הסיפור שלך, נכון דוקי? לא, אני חושב שזה לא מדויק שאני מרגיש ככה שהסדרה הזאת היא לבנון בעיני לבנון. אני חושב ש... היה לנו מאוד חשוב להסתכל בעיניים של כל הצדדים, אבל גם בעיניים שלנו כישראלים על תוך לבנון. אבל זה אולי קצת מרחיק ללכת להגיד שניסינו לעשות כאן לבנון בעיני לבנון. אני אתן לך דוגמה למה התכוונתי. כשאתה מתייחס, למשל, הרי אנחנו הישראלים, רובנו יודעים מה יש בלבנון. לבנון מדינה שסועה, מפולגת, יש שם עדות ודתות, והמלחמות הפנימיות שלה, חלקן מגיעות אלינו. אבל אני עוד לא ראיתי סרט של יוצרים, בין השאר ישראלים, שנכנסים פנימה לתוך המאבקים בין העדות, בתוך העדה הנוצרית למשל, וההשפעה של המאבקים האלה על התמונה הפוליטית בתוך לבנון. כלומר, מה שאני מנסה לומר הוא שכדי להבין את הביצה שנקראת לבנון, ואולי זה, אבל אני מתחבר פה למשפט שאתה בעצמך אומר בסרט, שלבנון היא המיקרוקוסמוס של המזרח התיכון, של מה שקורה כאן במזרח התיכון. אם היית צריך להסביר את המשפט הזה, איך היית מסביר את האמירה הזאת, לבנון היא מיקרוקוסמוס? אני חושב שיש שם את כל מה שקשור להיסטוריה של המזרח התיכון, למה שהשאיר הקולוניאליזם מאחור, ולכל הבלגן השלם שאנחנו חווים מאז. ואתה יכול להסתכל על, ואתה הזכרת את מה שאנחנו אומרים בתחילת הסרט, להסתכל על לבנון זה להבין את עצמנו, וספציפית לגבי לבנון, כי יש הרבה מאוד קווים דומים לישראל ולבנון. עכשיו, רגע, אני חוזר חזרה לשאלה הקודמת שלך, באמת העניין הזה של יצירה דוקומנטרית והפריבילגיה, של יש לנו כיוצרים דוקומנטריים ללכת ומה שאתה צריך לעשות ביום, שבוע, או לפעמים חודש, לדוגמה, אני לא יודע כמה זמן לקחת לך לעשות את הסדרה המקסימה שלך לערבית, לנו יש פריבילגיה של זמן וכוח אדם, אנחנו יכולים
לדוגמה, בפרויקט הזה היה לנו יותר משנתיים לעבוד, כשהשנה הראשונה, או כמעט שנה, הייתה רק תחקיר. וזה מאפשר לנו באמת להגיע עמוק ופנימה לתוך, להבין דברים הרבה יותר מורכבים, שקשה להביא אותם בצורה אחרת. סרט תיעודי כן יכול לעשות את זה, ובאמת חדשות, או בוא נגיד תוכניות התחקיר, מאוד קשה להם להגיע לדבר הזה. וכן הייתה כאן איזה, היה ניסיון די שאפתני לעשות משהו בקנה מידה כזה, אבל זה באמת מתחיל בסופו של דבר באיזשהו תחושה שצריך לספר את זה. זה מעניין, קודם כל זה מסקרן מאוד, סיפור של פנון סופר מסקרן, לא סופר, זה נורא מעניין שהסיפור של פנון לא באמת סופר, ואחת המרויינות שלנו שבסדרה, אגב זה לא נכנס לסדרה, אבל היא מדברת על זה שאפילו בלבנון ההיסטוריה הזאת לא מסופרת, כי פוחדים לה לגעת בזה, כי יש יותר מדי נרטיבים. אתה מדבר על הנרטיב של השיעים, הנרטיב של הנוצרים המרונים, הנוצרים האורתודוקסיים, הפלסטינים. בקיצור, הם נמנעים לדבר על זה, ואף אחד לא מדבר על ההיסטוריה הלבנונית בלבנון. והיא כל כך מהותית וחשובה, ותראה איזה ציר נוצר סביב המדינה הזאת במשך כל השנים, משנות ה-40. אתה אומר פה דבר מאוד מעניין, אתה אומר לא סופר, אני חולק עליך בטרמינולוגיה, ואני אומר, זה סופר, אבל תמיד, אם זה פה, אז זה סופר בעיניים ישראליות, אם זה סופר באיראן, אז זה סופר בעיניים שיעיות, אם זה סופר בסעודיה ובמדינות המפרץ, אז זה סופר בעיניים סוניות, כל צד, ואם האינטרסים של צרפת, של פריז, נפגעו בכל מיני אירועים בביירות, או של ארצות הברית, אז זה סופר בעיניים אמריקאיות וצרפתיות. ואני חושב שמה שאתה מדבר עליו, וגם על זה דיברנו בשיחה מקדימה, שכדי להבין את הסיפור הלבנוני, צריך ללכת אחורה. עד כמה הלכתם אחורה? כלומר, הרי בכל נקודת זמן, זה מרתק בעיניי, כל נקודת זמן שתלך אחורה, אתה תמיד תצטרך ללכת ללבנון עוד קצת אחורה, עוד הרבה אחורה, כן? אי אפשר להתחיל ללבנון מ-2006, מלחמת לבנון השנייה, ולא מ-2000, מהנסיגה הישראלית, ולא ממלחמת האזרחים, אם הולכים עוד כמה שנים טובות אחורה, ולא בוא נלך למנדט הצרפתי, או לשליטה הצרפתית שם. נכון, ותסלח לי, אני חושב שאני יכול לענות על מה שתענית קודם, שלבנון הוא הייחוד המיוחד מאוד בלבנון, זה סיפור, אולי זה גם הסיפור שלו, שאמרת שלא מספיק סופר, זה המאבק האדיר בין האסלאם לנצרות. או אם היה מעוז של הנצרות במזרח התיכון, זו הייתה לבנון. והיא כבר לא ככה היום. ודיברנו על זה, ואני חושב שבכלל המצבה של הנצרות הוא, לא צריך לפרט יותר מדי, אבל עד כמה אתה הרגשת מהמרואיינים שלך, אלה שלא בחרו ללכת לכיוון של הכניסה של הפלסטינים ושל אשף לביירות, והניסיון של ישראל להשפיע על לבנון כדי להוציא משם את אשף, ומבצע שלום הגליל, עד כמה הצלחת להבין, מאנשים שהצליחו להניח בצד את הקשר של ישראל, את הנקודה הישראלית בסוף השנים האחרונות, עד כמה צריך להרגיש שיש משהו מבעבע הרבה יותר מהציונות ומישראל כשמדובר בסיפור הלבנוני? אני חושב שהוא סיפור שולי, זה ההפתעה שהייתה לי. בעצם נכנסנו לפרויקט הזה מתוך מחשבה, מתוך איזה טריגר, היה טריגר, שני טריגרים בשבילי, קודם היה טריגר שסדרה לפני כן עשיתי על המוסד, שבה ראיינתי אנשי מוסד, ואחד מהסיפורים שהכי ריתקו אותי זה הסיפור של המוסד בלבנון, וכך זה בעצם הוביל אותי לרצות לעשות משהו על הסיפור של ישראל בלבנון, אחר כך טריגר שני היה לראות את הסדרה המופלאה על מלחמת וייטנאם, שבעצם צרכה לי באוזן, אתה חייב לעשות משהו, הסיפור של לבנון וישראל בלבנון, אבל זה היה טריגר שדי מהר הוביל אותי לכיוונים הנוספים,
כי פתאום הבנתי שהסיפור של ישראל הוא לא הסיפור המשמעותי כאן. אנחנו חלק, אנחנו היינו חלק מתוך הבלגן המאוד מאוד גדול הזה של המדינה הזאת. אנחנו הושפענו והשפענו המון, אבל יש פה סיפור הרבה יותר גדול, סיפור שכמו שאתה אומר, נצרות ואיסלאם, אבל זה, כשאת ראית רק את שני הפרקים הראשונים, אחר כך זה עובר לסיפורים אחרים של, של האסלאם, הסוני והאסלאם השיעי, איראן. ותרשה לי לתת לך פה עוד הערה כצופה מן הצד. כצופה שמכיר את השפה הטלוויזיונית, המאוד מצומצמת שלי, ראיתי, ואופם, יש שם תמונות ויש שם עדויות שמי שלא, חייבים לצפות בהם, חייבים לצפות בהם, ותכף נדבר גם על מתי שזה ישודר בכאן 11, אבל אני הרגשתי שאתה, למרות היותך ישראלי, ואגב, השותפים לסדרה הזאת זו הפקה שהיא הפקה בינלאומית, נכון? אולי תאמר, אתה יודע מה, אני יוצר כאן, תאמר אתה כמה מילים על ההפקה הבינלאומית, מי מאחוריה? בוא נגיד שהיא לא הייתי יכול לעשות את זה בלי שזו תהיה הפקה בינלאומית. יש לנו שותפים גרמנים, אמריקאים, שהם היו חלק מתוך התהליך העבודה הזה, ואיתם יצרנו את זה. וממש מהנקודה הזאת אני שמתי לב שכשאתה מתאר, כשהסדרה מתארת אירוע שיש בו קורבנות ישראלים, קורבנות בנפש ישראלים, וכשהיא מתארת קורבנות בנפש לבנונים, יש איזון מלא. יש איזון מלא. יש שם, אין שם נקודה של זה אנחנו. אין את השפה של מטוסינו שבו בשלום, כוחותינו שבו בשלום. נכון, דוקי? יש פה, ותרשה לי לשאול פה בנקודה הזאת, האם זה בגלל שזו הפקה בינלאומית, או שזו הייתה המטרה מלכתחילה של לגשת בצורה שוויונית אל לבנון, כאילו אנחנו לא חלק מהסיפור. לגמרי, זה היה מההתחלה, לא היה שום קשר לעניין שזה הפקה בינלאומית או הפקה קופרודוקציה. זו הייתה המטרה, להנחיח את הסיפור הזה כשאנחנו לא המרכז שלו. אנחנו כל הזמן חושבים שאנחנו הפופיק של העולם, הפופיק של המזרח התיכון, הכל סובב סביבנו, ואנחנו שוכחים שאנחנו לא. עכשיו, זה היה מאוד מאוד חשוב להפקיע את ה... את הסיפור הזה של לבנון רק מתוך הסיפור של מה ש... של החוויה הישראלית, רק החוויה של הלחימה, האובדן שם. אני גם, כשאני התגייסתי לצה"ל ב-82, גם כן חוויתי את לבנון. עדיין אני לא חשבתי שזו המטרה של הסרט. זה לא המטרה לספר את הסיפור של הלוחמים רק. בוודאי שזה חלק מתוך הסיפור. בוודאי שזה משהו שהוא מקרין גם על כל ההרפתקה המופרעת הזאת של ישראל בלבנון בשנות ה... בטח ב-82. תרשה לי ממש לקטוע אותך בברוטליות ולהגיד שמה שאתה אומר כאן, ומה שאני ראיתי, ומה שאני רואה, ואני אנסח את זה בדרכי החדשותית, אוקיי? ולא בדרכך הדוקומנטרית. אתה מצליח בצורה פנטסטית לתאר כאן מדינה בפוסט-טראומה מתמשכת ממלחמות, בין אם זה מלחמות פנימיות, בין אם זה מלחמות חיצוניות, פוסט-טראומה מתמשכת שהיא היא מצד אחד מה שפצע את המדינה הזאת והפך אותה למדינה שמתקשה עד היום להתאושש מזה, ומצד שני זה הקסם של המדינה הזאת. כי כשמשלבים את הפוסט-טראומה הזאת עם העדתיות שבה, ועם המתח האינסופי בין העדות בתוך לבנון, שמצד אחת הן נלחמות אחת בשנייה, אבל הן יודעות גם שהן צריכות להילחם אחת עם השנייה, נוצרת כאן מדינה שלא דומה לשום דבר אחר. ופה השאלה הבאה שלי אליך, כשאתה מראיין ישראלים, ואתה יודע מה, לא רק ישראלים, אנשים שהכירו את לבנון מכיוונים שונים, בין אם זה אנשי מוסד, אנשי שבק, ישראלים, ובין אם זה, למשל, אתה מראיין את פייד אל-מסרי, שהוא איש אופוזיציה סורי, עד כמה אתה מרגיש שכל האנשים האלה שמסביב לבנון, שהם לא לבנונים אמיתיים, עד כמה הם באמת כולם מבינים מה זה לבנון? כלומר, נניח, הזווית הישראלית, שהוחלט להיכנס ללבנון, שהוחלט להתערב בלבנון מבחינה מודיעינית, עד כמה אנחנו הבנו, לא עם מי יש לנו עסק, עם מה יש לנו עסק?
אני חושב שאף אחד לא מבין לגמרי את לבנון. אפילו הלבנונים עצמם לא ממש מבינים את לבנון. יש שם מישהו שאומר את זה, נכון? אני חושב, אני לא יודע אם זה בסדרה או לא, אבל אחד האנשים אומרים את זה. זה באמת סיפור מורכב כל כך, זה ממש סיפור למתקדמים, להבין את המורכבות הזאת, להבין את איך הדבר הזה התפתח, איך הפוליטיקה הזאת התפתחה. זה מתחיל מהפוליטיקה כל כך מורכבת של המדינה הזאת, שנקבעה לפני הסכם טייף, אבל עדיין יש לה, זה ממשיך היום. אבל זה גם, אז אני חושב שכל אחד יש לו איזה את הלבנון שלו, אבל אין לאף אחד הבנה מוחלטת של מה זה לבנון. אתה יודע, אני צפיתי באחד, אני לא זוכר אם זה היה בפרק הראשון או בפרק השני, אבל היה שם קטע שאתה מתאר את האימותים או את המתחים הפנימיים בתוך העדה הנוצרית בלבנון, בין המשפחות, מהמשפחות, אני לא רוצה להגיד בין המאפיות, אבל זה כמו מאפיות, זה ארגונים של מאפיה, לא כולם כמובן. אתה יודע, בשלב מסוים, תגיד אם זה היה מכוון, הייתה לי תחושה שאני בנרקוס. נכון? הייתה לי מתחושה שאתה, אתה רואה, אתם פגעתם בו, אני הולך עכשיו לחסאתם, או ראתם לי את הילד, אני אוריד לכם את הילד. אתה גם שמת לב שאתה פתאום מדבר על משהו, על זווית שאנחנו הישראלים, כל כך תפוסים בגבול הישראלי-לבנוני, ולא תמיד מבינים, לא תמיד יחסים פנימה, פנימה, פנימה לתוך לבנון כדי להראות איזה סיפור פנטסטי יש שם שהוא כל כך רחוק מהסכסוך הישראלי-ערבי הרגיל, נכון? לגמרי, לגמרי. זאת אומרת, בוא נגיד כן. ככה, לפני שרציתי לעשות את הדוקו הזה, אמרתי, וואו, וזה בעקבות הסדרה על המוסד, אמרתי, וואו, אני חייב לעשות את הסיפור של לבנון כסדרה לילתית. ונרקוס בהחלט הדהד לי בראש. כן? כן? העניין זה שזה לא נגמר בשנות ה-70, זה ממשיך עד היום. עד היום. כשאתה מסתכל על ה... אוקיי, על שנות ה-70, המשפחות הנוצריות, פרנג'יה וג'מייל ושמעון וכל החבורה הזאת, היום אתה מסתכל על חיזבאללה ועל המשפחות של השיעיות, ואתה מבין ששום דבר לא השתנה. זה באמת עדיין, השתנה המון, כן? ברור שהשתנו דברים, אבל הנרקוס זה עונה רביעית, הייתי אומר. כן? מה אתה אומר? אני טוב, אני לא רוצה לגלות יותר מדי פרטים למי שהולך לצפות בזה. אני שמתי לב לעוד דבר מעניין, לא רק בטרמינולוגיה, בקצב. נכון? בקצב של הבאת הדברים. אתה יודע, אני, כולנו, הזיכרון הקולקטיבי של כולנו, על סמיר קונטר, ועל הרצח של משפחת הרן, ולנו יש הסתכלות מאוד ספציפית, מאוד ישראלית, אבל מעבר לישראלית, מאוד קולקטיבית. ואפילו את הרצח של משפחת הרן, ואת הדינמיקה אתה מתאר בקצב קצת שונה. אני טועה? יכול להיות, אני לא... קשה לי להיות אובייקטיבי לגבי זה. יכול להיות, אני קשה לי לומר. טוב, זו איזו תחושה שלי. נקודה נורא מעניינת היא הנקודה הפלסטינית. אבל כן, זה נכון ש... שהכוונה הייתה לעשות לא סדרה היסטורית שתהיה באיזשהו ארון וחוקרים יצפו בה, למרות שזה אני הייתי שמח מאוד, ויש באמת גם מאות, מאות שעות של רעיונות מרתקים ביותר שבכלל לא נכנסו לסדרה. זה נורא, נכון, דוקי, שדברים לא נכנסים פנימה, שיש דברים שנופלים בחדר ברצפת העריכה? מאוד, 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 מאוד קשה, מאוד קשה, במיוחד בסדרה הזאת, כי הם דברים שאתה יודע, ממש חתכנו ורידים שהיינו חייבים לוותר עליהם, כי לא יכולנו. כן. אבל, לא, אבל בעניין הקצב, כן, הכוונה הייתה לעשות סדרה שאנשים ירצו לראות, שיסחפו, שיהיה בנייה של דרמה
לא לעוות את הדרמה, לא ליצור דרמה מכלום, אלא באמת להכניס אותך לתוך הסיפור הזה ולשמור אותך בפנים, לא להרחיק אותך, לרצות אותך שתראה את הפרק הבא ותבין את הסיפור קצת יותר לעומק, וכל פעם אתה תראה זווית אחרת, ופעם אחת הפלסטינים יהיו הנבל, ואחר כך הישראלים יהיו הנבל, ואחר כך איראן תהיה הנבל, ואחר כך סוריה תהיה הנבל, כולם חרות בסופו של דבר בסדרה זהו, הזאת. זהו, אז זאת נקודה שאני שמתי לב אליו, והצלחת, אגב, כל מה שאמרת, הצלחת לתאר בצורה פנטסטית. כל אחד שנכנס לתוך לבנון מבחוץ, עשה בה שמות, ואני אומר, כל אחד, אי אפשר להסיר אחריות מאף אחד, ואני רוצה ממש בקצרה לדבר על נקודה הפלסטינית, שהנקודה הפלסטינית בעינינו, הישראלים, היא ידועה, בין תומכים ומתנגדים, הסכסוך הישראלי-פלסטיני מאוד ברור. אבל מה שעוד אתה מצליח להראות בסדרה, זה את האיבה והטינה והמשקעים שהשאירו הפלסטינים, שגרמו ללבנון מה שגרמו לה, נכון? אתה מצליח להראות את זה בצורה שלדעתי לא ראו לפני, עד כמה היום ששומעים אפילו את הלהג'ה, את הדיאלקט הפלסטיני בלבנון, זה משגע אותם שהם שומעים, כי הם כל כך, לא את כולם, אבל הם שונאים את הנוכחות הפלסטינית בגלל העבר הזה, נכון? נכון. זה עובדות שאתה יודע, משהו שהתגלה לי, אני לא הכרתי את זה לגמרי, ידעתי ש... יש איבה לפלסטינים בעולם הערבי, אבל לא הבנתי עד כמה עמוק זה בלבנון, בין חלק מהשיעים ובין הנוצרים. לא כל הנוצרים כמובן, זה כל הכללות מאוד גסות. נכון. אבל כן, ושוב, זה משהו שאנחנו כישראלים כל כך עסוקים בסכסוך הישראלי-פלסטיני האם אנחנו נחזיר, ומה הם ייתנו, ואם זה יהיה הגבול כאן, האם... בקיצור, יש פה מערכת כל כך רחבה וכל כך גדולה, שצריך להבין אותה ולהכיר אותה לפני הכל. זאת אומרת, הפחד שלי, וככה גם ניגש הרבה פעמים, זה הרצון אנשים חיים בבורות, ואנחנו חיים במקום שאי אפשר להיות בור. אתה חייב להכיר את האזור, אתה חייב להכיר את נפשות הפועלות, העמים הפועלים, את ההיסטוריה שלהם, את ההיסטוריה של המקום הזה, אחרת, איך אתה תבין אותו? איך אתה יכול לקבל את האחר? איך אתה יכול וזה לעשות... וזה מוביל אותי לשבחים הבאים שלצד היותה דוקומנטרית, היא מאוד אינפורמטיבית, היצירה הזאת. יש לנו שאלות מהקהל, אני רוצה כבר עכשיו שנענה עליה ברשותך. קודם כל, עומרי כותב לנו, הסדרה נשמעת מרתקת, היא באחר מרתקת, ואני כבר מחכה לצפות בה. שלוש שאלות, מתי הסדרה כולה עולה לכאן 11, דוקי? עד כמה שהבנתי, בסוף נובמבר, תחילת דצמבר. אוקיי, סוף נובמבר, תחילת דצמבר. איזה יצירות דוקומנטריות אחרות היו בעיניכם השראה? אז דיברנו על נרקוס, למרות שזה... כן, איזה עוד יצירות? לא, גם וייטנאם, מלחמת וייטנאם. וייטנאם, נזכרת, נכון. האם מתוכננת סדרה נוספת שתציג מלחמה ישראלית בעיניים אחרות? במידה וכן, אשמח לדעת איזו מלחמה, במידה ולא, על איזו מלחמה היית רוצה לעשות סדרה נוספת? וואו, אני חושב שאני... תראה, זה נורא מושך לעשות על מלחמה, כי אנשים באמת נמצאים במקומות הכי עמוקים והכי אכזריים שלהם, ואתה כמישהו שאתה רוצה להבין את נפש האנוש, זה נורא מעניין, אני צריך קצת אוויר מהמלחמות, כי כבר ככה, אתה יודע, אנחנו אמרנו אחד לשני, תוך כדי העבודה על הסדרה הזאת, שאנחנו חייבים לראות איזה פסיכולוג תוך כדי, כי אנחנו מפתחים PTSD, תוך כדי צפייה בכל החומרים הקשים האלה, והסיפורים, כי אתה יודע, אתה רוצה להזדהות עם הדמויות שלך, מנסה להבין אותם, ואתה נכנס פשוט לתוך העולם שלהם, ואתה... לפעמים זה מפחיד. כותבת לנו, גלית, איך הצלחתם לשכנע את הלבנונים הנוצרים לדבר כך בגילוי לב? חלקם זה לא היה בעיה, חלקם, אתה יודע, בגלל שאנחנו קופרודוקציה, היו מפיקים הגרמנים, הם עשו את העבודה, זאת אומרת, אנחנו... זה היה שיתוף פעולה... זה היתרון בהפקה בינלאומית בעצם. הם לא היו צריכים לבוא להראיין את הישראלים, ואנחנו לא היינו חייבים להיות, למרות שכן
ראיינו חלק מהלבנונים וחלק מהפלסטינים. אפרופו העניין הפלסטיני, ארז כותב, ניתן למצוא דמיון בין האירועים שהיו בין הנוצרים לפלסטינים ובין מה שקורה בארץ בין יהודים לפלסטינים. האם זה הוצג במכוון? האם הייתה פה כוונה? לא. אוקיי. ומתי יצא הפרק השלישי, שואל ארז? כשזה יגיע לכאן 11. אוקיי. אוקיי. צריך לבדוק בכאן 11. יש לי שם קשרים, אני יכול לברר את זה. טוב, אני רוצה עוד מילה על הנפשות הפועלות ועל בחירת המרואיינים. היו מרואיינים, אתם ראיינתם בעצם בהפקה הזאת מכל הצבעים ומכל העדות, היו מרואיינים שאתה פתאום גילית, או אתם גיליתם תוך כדי רעיונות שהם, שעצם הדיבור על זה עושה להם משהו שהם פתאום גורם להם להתרגש, גורם להם להצטמרר, גורם להם לבכות? לגמרי, לגמרי. אני מצאתי את עצמי כמה פעמים, דומע ברעיונות, זה היה נורא קשה, זה באמת, זה היה חוויה רגשית מטלטלת, כל רעיון כזה, הרבה מהרעיונות, בוא נגיד ככה, היו חוויות קשות, קשות. יש לך משהו ספציפי שאתה זוכר? אחד הסיפורים זה, תראה, יש כמה סיפורים, בעיקר הסיפורים של השבועים, השבועי הישראלי, ניסים סלם, שמתראיין אצלנו, השבועי האמריקאי, הידוע, טרי אנדרסון, שנשבע, שהיה שש שנים בכלא בחיזבאללה. יש רגעים שאתה שומע את הסיפורים, ובאמת, זה רגעים אתה קשה לעמוד בהם, כי אתה מבין עד כמה, והיו גלויי לב בצורה שבאמת הכי עמוקה שיכולה להיות, ואתה נמצא מול הכאב הזה, ואתה חווה אותו, ושם, בוא נגיד, אלה היו הרגעים באמת הכי מרגשים, הכי קשים. טוב, אני כמי שצפה בשני הפרקים הראשונים, יכול רק להצטרף לזה שהיא בנויה בצורה שמצליחה, לגרום גם למי שלא כל כך מתעניין במה שקורה מעבר לגבולות, מעבר לקירות, עד כמה הסיפור הלבנוני הוא סיפור מרתק, והכי חשוב, עד כמה ההיסטוריה הלבנונית משפיעה על ההווה ועל העתיד של לבנון. כי כל מה שקורה בזמן האחרון, בלבנון אפילו בימים ובשבועות האחרונים, הוא תוצאה ישירה של מה שמוצג ביצירה הדוקומנטרית שלכם, לבנון גבולות אדם. דוקי דרור, במאי הפרויקט לבנון גבולות אדם. רוצה לומר לסיום שהסדרה הזאת נעשתה בשיתוף איתי לנצברג, שהיה שותף יצירה שלי, ריינרד ביץ, שהיה שותף גרמני, דנה וולף, שותפה אמריקאית, וליאת קמאי אשד, המפיקה, צוות ליאורה ברמץ, שהייתה תחקירית ראשית, גל גופר הנפלא, שהיה עורך, אלי עדי שהיה עוזר שלו, בקיצור, רשימה ארוכה ארוכה, אני מעלה אתכם, אבל באמת זה היה עבודה משותפת מאוד גדולה, היו לפחות 30 מי שעבדו על הסדרה הזאת. כן, פסטיבל דוק אביב, 22, דוקי דרור, במאי הפרויקט לבנון גבולות אדם, בטח יש עוד הרבה מאוד שאלות, אבל למי שיש שאלות, עכשיו לדעתי, הדרך היחידה לענות עליהם, זה ללכת ולצפות בפרקים האלה. תודה רבה לך, דוקי, שהיית איתנו. תודה רבה, אירן. תודה, ושיהיה שבוע טוב ובהצלחה.